יאללה, נהדר יום. אוקיי, ברוכים הבאים לגיימפוד, הפודקאסט של... אולי צריך להיות הפוך. אולי כל פעם שאנחנו כותבים פוסט, אנחנו צריכים לכתוב ברוכים הבאים לגיימפד, הבלוג של פודקאסט המשחקים גיימפוד. זה היה כאילו... כן, זה היה כותרת... זה עדיין אחת הכותרות משנה של הבלוג. אוקיי. וול, אז בסדר. אם ככה. אורייטי, דן. אורייט, בואו נתחיל. אורייטי, דן. ברוכים הבאים לגיימפוד, הפודקאסט של לוגו משחקים גיימפד. אני עידן זרמן, ואיתי עידן דקל, עופר שוורץ, ואנחנו בפרק 274. הייתי צריך להגיד את זה. להגנתי, קמתי כרגע. אז אני באמת לא בטוח איך זה להגנתך. אנשים לא יודעים מה עכשיו. למען הפרוטוקול יצוין שעכשיו יום ראשון, 9:41 בשעון זיירמן. בלילה. בלילה, ולא בבוקר. נכון, זה אכן. אוקיי, בסדר, כן. יש לי ילדים. ללכת לישון בשעות סבירות, זה נראה לי סביר. וזיירמן לא עורך את הפרק הזה, אז אנחנו יכולים להיות בטוחים שזה יישאר. כאילו שזה אי פעם, כאילו שאני הייתי מוריד את זה. כן, טוב. אז בנימה אופטימית זו, שנתחיל לדבר על משחקים מחובנים? יאללה. כן, אז ההבדל המרכזי, אני חושב, כאילו מה שקורה זה שבשבוע שעבר, לפני שבועיים, דניס דיבר על זה שהוא שחק ב-12 minutes, ושהוא היה המשחק טיים לופ פרילר, כמו שהוא קורא לעצמו, תכלס, קווסט. טיים לופ קווסט. והוא אמר שזה היה מחורבן. לי היו כמה דברים להגיד לגבי זה. ממרום הניסיון של ה-15 דקות ששיחקתי בו עד הנקודה שהקראתי בפרק, יש לציין 3 דקות יותר מכמה מהזמן שהמשחק אמור. אוקיי, כן, קודם כל, כן, כן, הזכרנו את זה. הזכרנו את זה, אבל זה בכלל כאילו, זה פשוט שקר בפרסום. שכבות לגבי שכבות של שקרים יש כאן. קודם כל, הלופים ב-12 דקות נמשכים 10 דקות. קודם כל, זה חשוב. זה דבר שני, הם לא בהכרח נמשכים 10 דקות, כאילו, זה יכול בקלות. הסיבה שאני שחקתי בו 15 דקות ועשיתי שתי לופים, זה כי הלופים שלי נמשכו, עשיתי שני לופים שנמשכו הרבה פחות מאשר 10 דקות של לופ יכול להימשך. אני חושב שיש טריגרים מסוימים שמקפיצים קדימה את הזמן. כן, אבל גם אתה יכול פשוט כאילו למות קודם. אתה תמיד יכול, אתה יודע, לצאת מהדירה ולאפס את הלופ, אם אתה רוצה. כן, גם את זה אפשר. אבל יש דברים שמחייבים אותך לאפס את הלופ. אבל לא תמיד, כן. בלי קשר. לא תמיד הבחירה ניתנת לך. היא בידך, כן. כן. בעיקר רוב התלונות של דניס על המשחק היו עלילתיות. הוא אמר שזה סוג של פאזל בוקס קטן שמכריח אותך לעשות בין השאר דברים מאוד מאוד נוראים לדמויות האחרות במשחק, בלי המון הצדקה, בלי שהמשחק יותר מדי מתייחס לזה, או בלי שהדמות הראשית מתייחסת לזה. ובעיקרון אני אמרתי שעל סמך מה שאני, שוב, שיכול להיות שמה שהוא אומר זה נכון, כנראה שזה נכון, אני מאמין שאם הוא אומר שהאלה מחורבנת היא באמת מחורבנת, אבל רק על סמך ה-15 דקות הראשונות אני עשיתי כמה דברים וראיתי המון המון אפשרויות לחלק הפאזלי המקביב של טיים לופ, של דברים שאם אתם אומרים לדמות הזאת ככה אז אתם יכולים לגרום לזה שתהיה בחדר השני ולא בחדר הראשון, ואז כאילו זה יכול לתת לכם אפשרות לפתור חידות מסוימות. כאילו הרגשתי רק על סמך השני לופים ששיחקתי שהרבה מאוד גלגלים במוח מתחילים להסתובב לי ואיזה דרכים יש לעשות כל דבר, וזה נראה לי כמו פאזל מאוד מאוד מעניין. דניס אמר לי שסבבה, אבל שאני אדבר אחרי שנשחק בו יותר משני לופים. סיימתי אותו, את 12 minutes. לצערך. שנייה, ספוילר. סיימתי אותו, אני לא חושב ש... נתתי למשחק את כל הצ'אנסים שאפשר לתת למשחק. סיימתי אותו בכל הסיומים האפשריים, and then some.
כאילו אני גיליתי שם אלי מרחק ממש קטן, אז אני כזה, טוב, יאללה, נשיג את כל האצ'יבמנטים שלו בסטים. למה לא? כאילו, שאני אוכל להגיד, באמת, זה לא כזה מרשים, זה כאילו, זה לא... אני סיימתי אותו בדרך שבה אני לא יכול לעשות כל מיני סיומים. כלומר, הבנתי שאם אני, כלומר, אם אני רוצה להגיע סיום אחר, אני פריטי מאץ' צריך להתחיל את המשחק מההתחלה. כן, אבל, אוקיי, אם אתם, אני אגיד, אם אתם רוצים לקבל במשחק 100% achievement-ים, מה שאתם צריכים לעשות פריטי מאץ', הדבר היחיד שאתם חייבים כדי שלא תצטרכו לעשות פלייפרו חדש ארוך מאוד, זה להסתכל על כל הציורים בדירה כל הזמן. אוקיי? זה הדבר המרכזי שצריך לעשות. יש דברים אחרים שאפשר לתקן, אבל יחסית קל לעשות אותם בריצה מחודשת. לא חשוב. זה לא באמת... נשמע מרתק. זה לא העיקר פה, כן. אבל לא יודע, אם יש achievement collector, זה משחק שאפשר להשיג בו מהר 12 achievement. אין לי מושג. יש כנראה אנשים כאלה, כי יש אתרים שלמים שמתפקדים על דבר הזה. קיצר, הנקודה אבל שאליה אשכרה רציתי להגיע. האפשרויות המעניינות לפאזלים ולחידות ולדברים מעניינים שאפשר לעשות עם הקונספט של טיימלופ שראיתי ב-15 דקות הראשונות של המשחק הם נכונים ואמיתיים והם באמת רעיונות הם באמת דברים שעניין אותי לחשוב עליהם מצד שני זה היה הכל כלומר, מה שראיתי ב-15 דקות הראשונות האלה של המשחק, זה כל מה שהיה למשחק להציע מבחינת פאזלים מעניינים שקשורים לטיימלופס. כאילו... מצוין. זה לא הלוגיקה של... כאילו... יש למשחק הזה בסופו של דבר איזה שניים או שלושה flows למה שאתם צריכים לעשות במהלך הלופ, בשביל להביא את המשחק למצב מסוים, ואחרי שאתם... מבינים איך לעשות אותם, שזה כן עלול לקחת קצת ניסוי ותהייה, כן, זה כן יכול לקחת טיפה זמן, אבל נניח, אתם יכולים לעשות כמו שאני עשיתי, לעלות כמעט בטעות על אחד מתוכם, ולא יודע, ואת השני להסיק בצורה לוגית די מהר. אחרי שאתם קולטים אותם, אתם כמעט לא תעשו שום דבר מלבד לעשות אותם שוב ושוב, ואז לקדם את המשחק באמצעות דיאלוגים. אוקיי? הבנתם איך אתם מגיעים למצב X, הבנתם איך אתם מגיעים למצב Y, זהו. זה הפאזלים. יש עוד, לכם עוד איזשהו פאזל שלך להגיע למצב Z, שהוא די קל ולא מאוד מורכב, ויש בסופו של דבר עוד איזושהי יחידה לגבי איך להגיע, בוא נגיד את זה, לקרדיטים הסופיים, לנקודה שאחריה המשחק לא, שכאילו שאחריה אין לכם דרך מלבד להפס לגמרי את ההתקדמות שלכם, אבל כאילו... מבין שתי החידות הנוספות שהזכרתי, אחת מהן מאוד קלה ואחת מהן מאוד קונבולוטד ואין לכם מצב שתעלו עליה, אלא אם כן אתם קוראים ווקפו או בטעות. אז כאילו, מבחינת הקטע של הקווסט, מבחינת הקטע של החידות, הוא מאוד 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 לא מספק. ומאוד לא מעניין. ואחרי שאנחנו נשארנו, אחרי שאנחנו הורדנו את זה, אנחנו נשארים עם כל מה שדניס אמר על העילה בפרק קודם, שאתם מוזמנים תקשיב לו, הוא לא משחק טוב. כמה חבל. כן. אני רוצה לציין מהצד שלי, הסיבה שבגללה הוא שבור, היא בעצם שילוב של כמה גורמים שעושים סוג של סופה מושלמת, או שערה בקוסטה מושלמת, כי זה לא בדיוק, לא זה משהו נורא כל כך, אבל זה שערונת. כלומר, המשחק הזה הוא קווסט, כן? ובקווסט אתם צריכים ללכת ולאסוף דברים ולעשות אינטראקציה בין חפצים לבין חפצים אחרים או בין חפצים לדמויות אחרות. ולפעמים האינטראקציה הזאת היא לא הכי ברורה, אז לפעמים אתם צריכים לעשות כל מיני... לעבור בין כל החפצים באינבנטורי שלכם, על כל החפצים האחרים, על כל האנשים, ווטאבר, עד שתמצאו איזה משהו, כן? וזה קונבולוטד וזה מעצבן, אבל לפחות אתם יכולים לעשות את זה. במשחק הזה, בנוסף לזה שיש, לא יודע מה, לפחות פתרון או שניים, או פאזל אחד או שניים שהם כאלה קונבולוטד. ובנוסף, גם לפעמים אתם יכולים לעשות מחדש את אותה פעולה, אבל שיהיו לתוצאות אחרות, כי כבר עשיתם אותה פעם אחת, וזה גרם לשינוי מסוים, נגיד, בדיאלוגים או בתגובות שלכם. ועל זה מוסיפים גם את לחץ הזמן, כי
אחרי 10 דקות, כן, כמו שציינו, משהו יקרה והלולה תתאפס. אז אין לכם סתם אפשרות פשוט לנסות את הכל ולקוות שמשהו יעבוד. זה גם לא באמת זה, זה אחרי בערך אחרי 5 דקות פלוס מינוס, החופש פעולה שלכם יורד דרסטית, בנוגע למה שאתם יכולים לעשות. כן. אז היו לי כמה נקודות כאלה של תסכול פשוט, כי אני אומר, אוקיי, אני עשיתי לדעתי כל מה שאני יכול, אז אני יכול לנסות לחזור על זה, אבל נראה חסר טעם, כי עד עכשיו כשחזרתי לדברים לא נראה שהם שינו יותר מדי. ואני יכול שוב לנסות, לא יודע מה, לחפש בחמש דקות האלה איזה משהו חדש לעשות, עד ששוב הלולאה תעצור, המשחק יעצור אותי והלולאה תתאפס eventually. וזה הופך את כל החוויה הזאת למאוד, למאוד מתסכלת. כי אני צריך לפתור קווסט בלחץ של זמן, שהוא גם חוזר לעצמו שוב ושוב, אבל לא בצורה מספיק מהירה, ככה שזה יהיה מעניין, כן? זה לא שהקווסט, זה לא שאומרים, אופס, לא עובד, יאללה, תחזור אחורה, כן? כמו בסופר מיטבוי, לדוגמה, כן? שאתם נכשלים ומהר מאוד חוזרים להתחלה. זה לא המצב. אתם חוזרים להתחלה של הלופ, ואז אתם במשך כמה דקות עושים את אותן פעולות, או מנהלים את אותם דיאלוגים, כדי להגיע לאיזושהי נקודה מסוימת, בשביל לפתוח לכם את האופציה לעשות איזה משהו. שוב, כל העסק הזה מאוד מתסכל, ואלמלא היה לי walkthrough זמין, בצורת, כן, הטלפון שלי, אני חושב שכנראה הייתי פורש במשחק הזה הרבה יותר מוקדם. זה כאילו... זה נקודה אני חושב שמאוד מאוד חשוב להבהיר לגבי משחקי טיימלופ, שהמשחק הזה לא כל כך הבין. בניגוד למה שמשתמע מהקונספט, או לא יודע אם בניגוד בעצם, כי זה בדרך כלל הרבה פעמים זה הקונספט, החלק של הטיימלופ שבו אתם עושים שוב ושוב את אותם פעולות, זה החלק הלא כיפי של משחקי טיימלופ. ממש כאילו, כך. זה, אתה חושב על זה ואוקיי, משחקים, דיברנו כבר על כמה שמשחקים הם טיימלופ, implied טיימלופס כולם גם ככה, כן? אבל כל הזרים שממצאים את הקונספט הזה, של לקחת אליהם את הטיימלופ, אז מהר מאוד, אחרי הלופ השני או השלישי, חותכים את כל הנקודות האלה שבהם חוזרים אותם דברים. כאילו, עשינו save point, אנחנו יודעים שהגיבור יודע לעשות, שעושה XYZ, אז זהו, אנחנו לא מראים אותו עושה את XYZ. כי אם היינו מראים את... תום קרוז מתחמק מהגלגלים של המכונית בתחילת Edge of Tomorrow, היינו רואים את זה בכל לופ מחדש, זה היה חרה של סרט. כן, לא היינו מגיעים לסוף של הסרט. כן, ואם עושים את זה כמו שעושים את זה ב-12 minutes, יש חלק קבוע בלופ שעושים לפחות איזה 7-8 פעמים בשביל להגיע לסוף של המשחק. כן, אפשר לדלג, אפשר להגיד, תנהל את כל הדיאלוג הזה. זה גם כמו רוג-לייק, כאילו שהוא קצת קשה, אתם לא יכולים לעשות את זה על אוטומט. אם אתם עושים את זה לגמרי על אוטומט, אתם תפספסו משהו בתזמון ותיכשלו, וצריכו להתחיל מחדש. אז זה פשוט עושה צ'אנק מאוד מאוד משעמם מהמשחק. לגמרי. זה פשוט נראה לי נקודה שחשוב להעביר, שעוזר אצלי לנסח בראש, למה אני כאילו יכול ליהנות או לא ליהנות במשחקי טיימלופס אחרים. אתם דיברתם, אני מצטער שאני קוטע ככה, אתם דיברתם בפרק הקודם על משחקי טיימלופ אחרים? כי קשה לי לחשוב על... לא בעריכות, אבל אני כן אמרתי בכל הזדמנות שנתנו לי להשחיל משפט, זיירמן שחק כבר אוברבורד. אז גם אתה, אז דקל, שחק אוברבורד. משחק טיימלופ מצוין ומאוד חמוד וכתוב טוב. חוץ מזה יש גם את Outer Wilds כמובן. זאת היא ההמלצה המפורסמת, שהרבה אנשים מתייחסים להמלצה שלו בתור טיימלופ בתור ספוילר, למרות שאני לא שמעתי עליו בשום מקום, כאילו, כל מקום אני שמעתי, או שאמרו, אני לא רוצה להגיד לך את זה כי זה ספוילר, אבל משהו כמו 60% מהמקומות האחרים שדיברו עליו אמרו שזה משחק טיימלופ, אז אני לא בטוח, כאילו. גם אוקסנפרי אולי, כשאני חושב על זה? לא שיחקתי בו, אבל יש איזו תחושה ש... לא באמת, לא, הוא כאילו... יש לו סוג של מטה, כשאתה עושה סייב גם וחוזר שוב על אותם דברים. גם כשאתה מסיים אותו וחוזר שוב, נקרא לזה so called new game plus, אז יש... יש שם איזשהו אלמנט מטאי של לופ, אבל לא באמת, לא יודע, לא תשוב, לא יותר מזה שכל רוגלייק אחר, נניח. לא, הוא לא באמת. הוא לא באמת. נניח הייטיז.
ל-80s, לא יודע, כשאתה משחק בניו גיים פלוס של בסטיון, אז יש איזושהי התייחסות מטה לזה של כרגע לא עשינו את זה שוב. יש הרבה משחקים שיש להם, או רוגלקים, שיש להם איזושהי קריצה ל... יש כאן איזה משהו קצת מוזר, אבל רובם לא באמת עושים זה משהו מעבר לזה. סבבה. באמת, אחד מהדברים שאני אהבתי ב-12 minutes מבחינת הקונספט זה שזה טיימלופ, שבאמת לא רק השחקן מודע שזה טיימלופ והידע שלו משתנה, אלא הדמות מאוד מודעת לזה שזה טיימלופ, והידע שלה משתנה ככל שמתקדמים מלופ ללופ. גם אני מאוד מאוד אהבתי, חשוב להגיד, אני מאוד אהבתי את זה שהוא בסטינג מאוד מצומצם. זה נראה לי בתור משהו שיוסיף למשחק. זה שהוא רק בדירה של 3 חדרים ושיש מעט מאוד דמויות וחפצים לעשות איתם אינטראקציה. חשבתי שזה יעזור לו. זה לא עזר לו. לפני שנפסיק לדבר עליו, אני גם רוצה להגיד אתם לא הזכרתם אגב שכל הדברים האלה, ממה ששמעתי, כל הפעולות האלה שעושים שוב ושוב, הם כאילו לא בדיוק כיפיות גם. אז לא, דניס הזכיר את זה בגדול, אני לא כולם, לא כולם חמורות כל כך. אתה מדבר על כיפי באיזה מובן? כיפי מכנית או כיפי תאובן? שיש שם הרבה מאוד, לא, מבחינת הדברים של לראות את זה, שיש שם הרבה מאוד אלימות רצינית שכאילו... נכון. לראות את זה שוב ושוב, זה לא הכי נכון. נכון, זה משחק אלים. אני גם רוצה לציין, זרמן אמר, כן, החל מחמש דקות, הבחירות שלכם מאוד מצמצמות, אבל אתם צריכים להיות במשחק כל הזמן הזה, כן? כלומר, מחמש עד שבע, שמונה דקות, אתם חווים את כל השבע דקות האלה שוב ושוב. כן, ואין פסט פורוורד, אין לכם, והשליטה שלכם מאוד מצמצמת, וזה... זה די נורא, סך הכל, כן? זה כמו לראות שוב ושוב סרט שאתם יודעים שהדמות הולכת למות, ואין לכם... ומכריחים אתכם להסתכל. מה לעשות. כן, בדיוק, צריכים להסתכל. כן. אני רוצה להגיד גם ממש, ממש בקטנה, שאז נעבור הלאה, and we shall never speak of it. סם, אני אשמח, אני עדיין אשמח לדבר, לעשות איזה פרק ספוילרים, כי דיברתי בזמן אחרת, זה אמנם משחק מאוד רע, אבל להגנתו הוא רע בצורה מאוד מעניינת. זהו, לא באמת להגנתו, אבל יש הרבה על מה לדבר, על כמה שורה, גם עם כניסה לספוילרים לדעתי, ולדבר על פאזלים ספציפיים. חשוב להגיד שגם ברמות הטכניות הפשוטות הוא מאוד נכשל. בתור משחק שעבדו עליו 4 שנים, על משחק שמתרחש בדירה של כאילו 3 חדרים עם 3 דמויות, אתם מצפים שאו המודלים, או האנימציות, או הגרפיקה, או משהו מהם יהיה לא, אתה יודע, מדהים, טריפל איי קואליטי. אבל אפילו סביר, ולא, כל האנימציות הם סטיף, הם לא מתחברות אחת השנייה. דניס דיבר על איך שהדיבוב, לכאורה, סטאר סטאדד דאבינג, לא באמת מחובר, כי יכול להיות שהדמות רגע אחת תהיה מאוד כועסת, ואז אתם בוחרים אופציה אחרת בדיאלוג, ופתאום הטון שלה משתנה לחלוטין. נכון. וזה לא נשמע אמין. אבל גנל גם עם האנימציות, הפעולות שאתם עושים, הפעם לא מצליחות להתחבר אחת לשנייה, הדמויות זזות כמו רובוטים שכאילו הולכים איזה משהו לעשות משהו אחד, ואז פתאום נזכרו שהם צריכים לעשות משהו אחר, אז הם קופאים, ואז מתחילים לעשות רוטינה אחרת לחלוטין שלא היה שום קשר לקודם. הכל כאילו סופר סטיף ולא משכנע, ונתקע בצורות מאוד מטופשות, כאילו, מתישהו בחמש דקות, בחצי השני של החמש דקות, אז היה אמור לקרות לי משהו מאוד מאוד נוראי, חוץ מזה שאחת הדמויות נתקעה בסינרי. אני חושב שגם את כן, אני חושב שהיה לי את אותו בג. אז זה היה כמו אינפיניט טיים לופ שאני תקוע בו לנצח, אני כאילו כל זה צופה במוות שמתקרב, אבל זה לא קורה באמת, אני לא יכול לצאת מזה. חשבתי שיש פה איזשהו מסר מתוחכם, אבל אין. אבל לא. לא. כמה אנשים עבדו על המשחק הזה, אתה יודע? הוא מרגיש כמו תוצר של בן אדם אחד כזה. זה מאוד, כן, אני לא יודע אם רק בן אדם אחד, אבל הוא מאוד מאוד אינדי. אבל כן, אבל חשוב להגיד שגם ברמות הטכניות הקלות, אפילו ביחס למשחקי אינדי, הוא נכשל. וזה מצייר. אז זה היה 12 minutes. לגמרי כך. דיברנו יותר מ-12 minutes, אבל נראה שסיימנו לבינתיים. חוץ מזה, אני מנסה לדבר עליו כבר סדר גודל של 4 פרקים, ואף פעם זה לא מספיק חשוב. אני גם לא מדבר עליו הרבה עכשיו, אבל שיחקתי במיני מוטורווייז. אוקיי, אז Curse of the Dead Gods. אז Curse of the Dead Gods. הסיקוול למיני מוטור, למיני מטרו. זה משחק עם מכניקה מאוד מאוד דומה, מאוד מאוד דומה מבחינת האסתטיקה, מגיע מאותה חברה, והשם שהוא גם מתחיל במיני משהו. זה סיקוול באותו המובן שכל המשחקי סים משהו היו סיקוול לסים סיטי. פריטי מאץ', אוקיי? בעיניי, אבל בסטנדרטים של היום, שבו אפילו כאילו אין מספרים לדברים, זה נחשב בשבילי. אוקיי. סליחה, זה סיקוול באותה צורה שקינגדום ארץ שיין אוף ממורי זה סיקוול לקינגדום ארץ. אוקיי?
אני לא הייתי בטוח שזה מגיע מאותה חברה. זה, פשוט חשבתי שזה משחק עם, עם אותה אסתטיקה. אבל אם זה מאותה חברה, אני מקבל את זה. זה חלק המשחק הבא בסדרת מיני. כן. בואו נגיד ככה. כן. המשחק הבא יהיה מיני בייסיקל איינס. anyway, אתם משחקים בו את, ה, את, ה, את המתכנן הבנבולנט של עיר חדשה, שמתחילים להופיע בה שכונות, בתים פרטיים למגורים, הוא מאוד סימפליסטי עם חיל הסימולציה שלו, ומקומות, חנויות או מקומות עבודה שהבתים, שאנשים מהבתים האלה רוצים להגיע אליהם. ובגלל שאנחנו חיים בגיהנום פרברי, אין תחבורה ציבורית. במקום הזה, רק הכבישים שאתם בונים משמשים בשביל לחבר מנקודה לנקודה. אז אתם בונים כביש מהבית האדום למקום עבודה האדום, ואז נוסף עוד בית אדום בנקודה אחרת בעיר, ואז נוסף מקום עבודה כחול ובית כחול, ולאט לאט הרשת שלכם מסתבכת. כמו שבמיני מטרו המטרה שלכם היה, אתם בניתם רשת של סאבוי, והמטרה שלכם זה להחזיק כמה שיותר זמן לפני שתחנה מסוימת מתמלאת. כלומר, יש בה יותר מדי אנשים שמחכים ולא נאספים על ידי רכבת. אז במיני מוטור וויז אתם צריכים לבנות את הרשת של הכבישים ובהדרגה לסבך אותה עם מנהרות וכבישים מהירים וכיכרות ורמזורים ולהגיע לדחות כמה שיותר את הנקודה שבה אנשים לא מצליחים להגיע למקום עבודה או לחנות מספיק מהר. אתם צריכים שכמה שיותר אנשים יגיעו ליעדם בשביל לדחות את הקץ הזה כמה שיותר. הוא חמוד, אין לי, כאילו, זה כמו מיני מטרו, זה משחק שיש, שהדרך המרכזית שתאר אותו זה בתור חמוד. האסתטיקה שלו מאוד חמודה, כשהכל מתקתק, כשהעיר שלכם מתחילה לרוץ, לכל יש צילים מאוד מאוד סוזינג ונעימים. רגע, זיירמן, ובתור חמוד, איך אתה מתאר אותו? חמוד. לא משנה. Go on, go on. לא משנה, זה כאילו... אופר, הוא בן אדם נשוי. כן. לא, הבנתי, אבל אני לא זורם עם זה. זה משחק חמוד, בקיצור. הוא לא מאוד קומפלינג, לא יודע, הוא לא, כמו מיני מטרו, הוא לא גורם לי לרצות לעשות בו רק עוד סיבוב בשביל לנסות להגיע בו לתוצאה טובה יותר. אני כאילו מגיע בו לתוצאה שנראיתי סבירה באיזשהו מסך, זה כזה, אוקיי, טוב, סבבה, בסדר, סיימתי להיום, אין לי את הדחף מיד ללכת ונסות לשפר את ההישגים שלי. גם כל הלידרבורדס יש לו על כל עיר וזה, כאילו ברוב המסכים מספיק לי לראות שאני עקפתי דקל, וכאילו זה בסדר מצידי. זה הדבר הכי חשוב בחיים. לא זוכר באמת דקל שיחק בזה, לא זוכר. יש אצ'יבמנט על זה. יש שניים שלושה חברים ששיחקו באיזשהו מסך, אוקיי, אני עוקף אחד מהם, טוב, סבבה, אני מרוצה. לא באמת מעניין אותי להגיע לדירוג גבוה במיוחד בכל שלב, ונסות לשבור את האצ'יבמנטים שלו. אין, המשחק לא מושך אותי לעשות את זה, וגם יש לו, וכאילו, יש לו המון מצבי משחק כאלה, אתגרים, יש לו daily challenge ו-weekly challenge שמוסיפים כל מיני טוויסטים הזה, שגם זה נחמד, אבל לא מרגיש לי מאוד חשוב בסוג הזה של משחק. זה מאוד משחק זן בשבילי, שלפעמים להיכנס, לשחק 8 דקות ולצאת. הבעיה היחידה שלי איתו, זה, חוץ מזה שלא יודע, לא כולם בכלל ירצו משחק זן כזה, יכול להיות שתרצו משחקים שטיפה יותר מעניינים ומרגשים. הבעיה המרכזית שלי איתו זה שהוא באמת מנסה להרים את הקונספט ממיני מטרו כמעט אחד לאחד וליישם אותו לגבי תחבורה של רכב פרטי במקום תחבורה ציבורית, וכאילו זה לא משחקים שאני נותן להם נקודות על ריאליזם מלכתחילה, אבל הקונספט הזה נשבר לחלוטין מהרגע שאתם כאילו מעבירים אותו לעולם הרכב הפרטי. כי כל מי ש... אני רוצה להגיד כל מי שאוהבים בתחבורה, אבל כל מי שחי בעולם יודע שאוקיי, אם התחבורה הציבורית לא עומדת בעומס, אז הפתרון לזה הוא לבנות תחבורה ציבורית טובה יותר בכל עיר, או עוד תחבורה ציבורית, או לשפר תחבורה ציבורית הקיימת. כשמערכת הכבישים לא עומדת בעומס, לא בונים עוד כבישים. זה כאילו לא עובד ככה בשום מקום. כשמערכת כבישים... זה עובד ככה בישראל, בצורה מאוד כושלת, אבל עובד. וכן, וראינו כמה טוב זה... זה מה שעושים, זה לא עובד. כן, כאילו כל מי שיש לו ניסיון, מבחינת איך הדברים האלה שקרה עובדים בעולם, יודע שברגע שהמערכת כבישים לא עומד בעומס, אז בונים תחבורה ציבורית. כלומר, הפתרון שלי של לשחק במיני מוטו, הוא איזה מרגע שהעיר נכנס לעומס, זה פשוט לסגור את המשחק הזה ולשחק מיני מטרו. כאילו, זה, מבחינת הקונספט, המשחק הזה שבור בשבילי. אבל אם לא חושבים על הקונספט הזה, כאמור, משחק חמוד, חוויה זנית נחמדה לתן מין צטטיים, ו...
תעשו חשבון כמה כסף זה שווה לכם. לדעתי זה לא שווה את המחיר המלא שלו, אבל אני לא אשפוט אתכם אם לדעתכם כן. זה מאוד נדיב מצדך. אני יודע, כן. תודה. אני במצב רוח מאוד נדיב, אחרי 12 דקות. ואוהב אדם. זהו, זה הדברים ששיחקתי בהם. אוקיי. עד עכשיו לא נרשמה התלהבות. לא נשמע ש-2021 תהיה שנת הגיימינג. תשמע, אנחנו בספטמבר. היו דברים טובים ועד עכשיו ב-2021. וגם, אתה יודע, יש סיבה שמינימוטורז נדחה לעכשיו על חשבון כאילו דברים טובים יותר. אבל כן, אחד המשחקים שעד כה בפרק הזה, משחק אחד היום בצורה תהומית, ומשחק אחד שהוא חמוד במקרה טוב. אני מסכים, זה לא הפרק עם המשחקים הכי טובים שדיברתי עליהם. אבל דברו אתם על Curse of the Dead Gods. יאללה. Curse of the Dead Gods הוא לא משחק טוב. אוקיי, אז אתה דברו. היי, ספוילרי, מה, וכל זה. סבבה, בסדר, טוב, כן. טוב, דבר על זה קצת, אופר. אני תכלס שיחקתי ב-Curse of the Dead Gods כי ראיתי אותו ב-Game Pass, והוא נראה כזה מאוד מאוד inspired by Hades, עם קצת Slay the Spire in the mix. כן, וגם, אני חושב גם Dead Cells? יותר דיאבלו מ-Dead Cells נראה לי. אוקיי, אני רוצה להגיד ספציפית Dead Cells, כי נראה שיש להם איזשהו שטאפ עם Dead Cells, שהוא חלק מהאסס של Dead Cells, הוכנסו לתוך Curse of the Dead Gods. יש גם את הקטע הזה שבתחילת הריצה מקבלים כזה שני כלי נשק אקראיים, וזה מה שמתחילים אותו, זה גם Dead Cells למדי. אוקיי, אני לא שיחקתי במספיק רוגלייקס בשביל לדעת מה, אתה יודע, מה נחשב לסוג של סטנדרט, סוג של בייסליין בז'אנר, ומה שייך לאיזשהו משחק ספציפי. אבל כן, זה בהחלט הזכיר את Dead Cells בזה. אז יש להם Slay the Spire, את הקטע הזה שיש כזה מפה שבוחרים כל פעם לאיזה חדר ללכת בזה הבא. מהיידיס יש את המבנה הכללי של המשחק, ואת הקטע שצריך לבחור בין כזה דברים שאפשר לקחת לראנז הבאים, ובין דברים שמשפרים את הסטאט... וגם אני חושב באופן כללי, הזווית, כלומר זה משחק איזומטרי כמו דיאבלו, כמו היידיז. אז מבחינה הזאת הוא הזכיר לי את זה. אחרי אני מצטער שאני קוטע ככה, אחרי שראיתי את היידיז שמופיע לי כמה פעמים בגיימפס, שממש קורא לי לחזור אליו, ודניאל מהצד אומרת לי, לא, לא, אסור לך, לא. אז היא ראתה אותי משחק ב-Curse of the Dead Gods, ואתה כזה, עידן, מה אמרנו? זה לא, את לא מבינה, זה משחק אחר. מה שהתחלתי להגיד זה שהוא, שמעתי להגיד, שהוא גם, כן, מבחינה מכנית, ה-moment to moment, מכניקה מאוד ADC, אבל תכלס, בסופו של דבר, הוא פשוט לא מעניין. אין בו שום דבר שאני יכול להצביע עליו ולהגיד, היי, זה היה מעניין. אין בו שום דבר שהוא יותר טוב או אפילו משתווה ל-Hades באיזשהו אספקט. אז אני לא חושב שהייתי אומר איזושהי סיבה לשחק בזה. זה נורא בעיה כשאתה לוקח את, אתה יודע, את אחת מיצירות המופת של הז'אנר ואומר, המשחק הזה לא טוב כמו יצירת המופת הזאת, ולכן לא, אז בסדר, מה שאני אומר זה, אם אתם לא חושבים שיש לכם משהו לשפר או משהו מעניין להוסיף על יצירת מופת כמו היידיס, אל תעשו את זה. אל תוציאו את המשחק הזה. אם טרחתם ועשיתם משחק שהוא שואב כל כך הרבה השראה מהיידיס, אתם לא יכולים שהוא יהיה גם פחות טוב וגם לא יוסיף שום דבר מעניין. אתם יכולים. בדן הוא ללמוד. יכולים, אז יהיה גרוע. ואז אנשים דברו על זה בכל מיני פודקאסטים. כן. כן. אני, בגדול אני חושב שאני מסכים. שיחקתי בו... אני לא בטוח כמה זמן, לא הרבה, כמה ריצות, הצלחתי למות לא מעט. הוא, אם אתם צריכים מאיזושהי סיבה להיגמל מהיידיז, כן? ואתם רוצים סוג של סם מעבר כזה, אני מניח שיכול... כן, זה בחלוטין יוריד לכם את כל ההתלהבות מהסגנון כן, הזה. כן, מהרצון להמשיך לשחק רוגלייקס. הוא בסדר, כן? אם אתם נורא אוהבים רוגלייקס ומחפשים משחק חדש, אז, ונגמרו לכם כל המשחקים הקודמים, אז הטובים. גם, אני מניח, הטובים יותר,
אוקיי, גם בסדר. אבל הוא לא משחק שבאמת, כמו שאופר אמר, הוא לא מחדש ממש, הוא לא מוסיף, הוא לא מספיק אינטייסינג, הוא לא מספיק מושך אותי לשחק בו שוב ושוב, להגיע לשלב הבא וכל זה. כמובן שאין לו את כל נושא העלילה של היידיז. אתם מתים, חוזרים לסוג של האב הראשי, בוחרים, מקבלים את כלי הנשק החדשים שלכם ורצים קדימה שוב. אני אגיד גם, הוא קל. הוא קל? אני בכל זאת, אבל עדיין, כאילו, היידיס ודד סלס וסלייד אספייר, סלייד אספייר אולי קצת, אבל בהיידיס ודד סלס אני לא הרגשתי שכאילו מההתחלה זה היה פשוט a breeze. וב-Curse of the Dead Gods אני כאילו, אוקיי, את הרן הראשון בסדר, לא ידעתי מה אני עושה, רן שני קצת כזה להכיר את האויבים ואת המכניקה הזה, את הרן השלישי ניצחתי, את הרן הרביעי בדנג'ן הבא המתקדם יותר ניצחתי, ואז הפסקתי לשחק, משעמם לי. אני לא חושב שאני הגעתי לסוף. טוב, אתה לא עופר. אני לא עופר, כן, למקרה שמישהו היה ספק. אבל לא מספיק התעניינתי בו בשביל, כן, בשביל להמשיך ולנסות להגיע לסוף. אפילו לא רצית להיות עופר, בעצם. כנראה שלא. תשמע, אם הייתי חושב שלנצח את המשחק הזה יהפוך אותי לעופר, אולי זה היה משנה במשהו את הרצון שלי להמשיך. לצערנו זה לא עובד ככה. זה לא עובד ככה. אנחנו לא חיים בעולם כזה. אם כי, אתה יודע, אולי רעיון לסרט. I'd watch that. אוקיי, כן. להיות אופר שוורץ. טוב, אז זה היה Curse of the Dead Gods. אני רוצה לציין שגם 12 Minutes, גם Curse of the Dead Gods, אני לא חושב ש-12 Motorways זמינים בגיים פאס. 12 Motorways? הוא לא, אבל הוא היה זמין, הוא זמין באפל ארקייד. אוקיי. אז אם יש לכם אפל ארקייד, זה גם משהו. אז שאני אמשיך למשחק הגיים פאס הבא? כן. כן. אם ככה, אוקיי. אז אני אדבר מעט על Train World Sim 2. זה משחק שיצא במקור לפני כמה חודשים, אני חושב שאולי באזור, אני רוצה להגיד ינואר כזה. כשהוא יצא במקור, התרגשתי ממנו בצורה לא אופיינית לי ולא הגיונית, בהתחשב במה מדובר, כן? זה משחק סימולטור רכבות, למקרה שמהשם שלו זה לא ברור. במשחק הבסיסי יש, אתם יכולים לבחור בין שלושה קווי רכבת שונים, שלוש רכבות שונות מהעולם, ואחד מהקווים האלה זה קו של הלונדון אנדרגראונד, הבייקרלו. שנוסע מ-Elephant and Castle, איפשהו במזרח מרכז העיר, עד להרו בצפון מערב לונדון. ובתקופה ההיא, היה די עמוק לתוך קורונה. אני לא הייתי במרכז העיר כבר כמעט שנה, ומאוד מאוד התגעגעתי איזושהי תחושה של נורמליות. והדבר הזה פתאום הביא לי, זה היה כאילו הוא מביא לי את הנורמליות הביתה, כאילו יש לי סוף סוף הזדמנות לעלות על טיוב ולסוע למקומות. וזו הייתה תחושה מופלאה כזו. עם זאת, לא ראיתי לנכון להוציא כסף על הדבר הזה, כי זה מטופש, כי זה סימולטור רכבות. אז חיכיתי עד שהוא יגיע בחינם לאפיק סטור, ודי מהר אחר כך הוא יגיע גם לכל המנויים של גיים פאס, אז נתתי לו צ'אנס. וגיליתי לדאבוני שזה משחק סימולטור רכבות. מפתיע. מפתיע, כן. אבל היי, זה טוב אם אתה משחק במיני מוטורווייז. מיני מוטורווייז הוא לא סימולטור נהיגה. כן, אז אני יכול אולי להחדיר את זה פנימה או משהו. It's all connected, man. ממש כך, ממש כך. המשחק הזה הוא סימולטור, זה אומר שהוא לא מתנחמד יותר מדי. הוא לא, כן, הוא לא ארקייד רכבות. אז אתם נזרקים לתוך תא הנהג של קטר. תא הנהג. אופר. לא פשוט. זה ירד בריא. די, זה לא. היי, כאן דקל מחדר העריכה. אחרי שהשקעתי קצת מחשבה על הנושא, החלטתי דווקא כן להשאיר את הבדיחה הזאת של אופר, כדי שתיזכר לדירון עולם בחזרה לפרק.
אתם זרקים לתוך תא הנהג של אופר, לא. אני פשוט אמשיך לצחקק פה. אוקיי, fair enough. אתם נזרקים לתוך תא נהג של קטר של רכבת טיוב, ואחרי טוטוריאל מאוד בסיסי, שמאוד לא מסביר לכם את כל מה שאתם צריכים לעשות, פשוט מצפים ש... תעשו את הנהיגה היומית, כן? יש לכם תחנות לעצור בהן, ו... ואנשים לאסוף בזמנים מאוד קבועים, ואם אתם לא עושים את זה, אתם נכשלים וצריכים לחזור, לחזור להתחלה. יש לכם סך הכל... מתים במקום ויש גיים אובר. כן, ומגיע שוטר ורוצח אתכם. אתם, יש סך הכל שתי ידיות, כן? ידית אחת של כיוון וידית אחת שנקראת Traction Brake Control, שאתם חושבים שזה אומר שהיא... ידית המעצורים, אבל בעצם היא גם שולטת על המעצורים וגם על הגז. ואת זה אתם יכולים לגלות רק אם אתם קוראים אנשים ברדיט או בפורומים אחרים שאומרים, מה, איך לזה אני נוסע קדימה? אז מישהו אומר לכם... רק אם אתם נהגי רכבת בחיים האמיתיים. או אם במקרה אתם נהגי רכבת ואתם יודעים את הדברים האלה ואתם אומרים, למה אנשים טיפשים? ברור הרי שהדבר הזה אחראי גם על הגז וגם על הברקס. אז הידית של ה... של הכיוון, כן, היא שולטת על דברים הגיוניים, כמו, כן, כתוב עליה forward ו-reverse, אבל בנוסף יש לה גם תוויות שכתוב עליהן auto ו-inter ו-off, ולא אומרים לכם, כמובן, מה אומרת, מה אומרים, כן, כל הדברים האלה. מצפים שתבינו מהקונטקסט או whatever. הידית השנייה, לעומת זאת, אני רוצה להקריא לכם את התוויות שיש עליה, לפי סדר. shut down, emergency, service application, lap, Rio 2 EP Max, Rio 2 EP Normal, Rio 2 EP Min, Rio 1 Hold, Offent Release, Shunt, Series ו-Parallel. אוקיי. אוקיי, עכשיו בואו תנחשו. מה מהדברים האלה מזיז את הרכבת קדימה? זהו, אתה אומר שאין תווית של קדימה. כן, לא, יש התווית בצד של הכיוון שאומר קדימה, ועכשיו אתם צריכים איכשהו לתת, אתם לא יודעים, כן? אתם צריכים לנחש שהידית של הברקס היא בעצם זאת שגם מסיעה את הרכבת קדימה, ואופר ניחש שנט, ואופר צדק למעשה. שנט זה כאילו... כי אופר בגלגול קודם היה. בחיים האמיתיים. כי אופר הוא אופר. אתה מדבר על זה שאם אתה היית מסיים את כזאת דדגז, אתה היית הופך לאופר, אבל אופר בעצם סיים את מייקרוסופט טריין סימולטור לפני 15 שנה, והפך לרכבת. וואו. חשבתם שאני עברתי לניו יורק, אבל בעצם הייתי בלונדון אנדרגראונד כל הזמן הזה. אז כן, אז שאנט הוא בעצם סוג של הילוך ראשון, אחריו מגיע סיריז, ואז פרלל. כל אלה... כן, ממש כך. התחושה היא כאילו אתם נמצאים בתוך Keep Talking and No One Explodes, במובן של החוסר משמעות הטוטלי בין הדברים שאתם מתבקשים לעשות. רק שהמניואל הוא לא אצל מישהו שמדבר איתך אלא ברדיט. כן, כן, בדיוק. תראה, זה כאילו, זה מצחיק כל מה שאתה אומר ונחמד וכל, אבל זה משחק, אני יודע, אני לא מרגיש שאני באמת יכול לזקוף לרעתו את זה שהוא מנסה להיות נאמן למציאות. כי בסופו של דבר, אתה יודע, הוא לא מיועד אלינו. נכון, הוא סימולטור, כן, שוב, הוא לא ארקייד. נכון, אני מסכים, אבל... אנחנו בזמנו אנחנו צחקנו על זה שכשהם הוציאו מייקרוסופט טריין סימולטור הפעם הראשונה לפני איזה 2500 שנה, זה שאחרי מייקרוסופט פלייט סימולטור שעליו צחקנו שבו לא עושים כלום חוץ ממנטוס ממקום למקום, כאילו שזה לא מסובך מספיק, אז שעכשיו בטריין סימולטור זה אותו דבר, אבל יש לך קדימה ואחורה, אין לך אף כפתור אחר. במובן מסוים זה היה נחמד אם that was the case, אם באמת כמו שהלך זה היה קדימה, אבל שוב, זה לא... זה מיועד לאנשים שכאילו... אבל מה זה שווה אם אתה לא יכול להתרסק עם הרכבת על הבית שלך? על הבית שלך. נכון. אם במקרה אתה גר על הפסים. אבל שוב, זה אינה, המשחק הזה אפילו מפסיד את הקהל המאוד מצומצם שאנשים כמו דניס. מאוד מאוד קשה לעשות תאונות, אני חושב, אם כי אני חושב שזה אפשרי. לא ניסיתי כי אני לא דניס, אבל... אם אתה נוסע מאוד מאוד מהר, ואתה מגיע לפנייה חדה מדי, אני חושב שיש מצב שהרכבת תעוף מהפסים. אז השאלה היא איזה משחק אתה צריך לשחק כדי להיות דניס. כן, אולי אם אתה מתרסק על הבית של דניס, בפאט סימולטור אתה מתעורר בתור דניס. זה פריקי, פריקי ויצ'בסקי. כן, אבל נראה שכאילו שהמשחק הזה, אני חושב הוא לא בדיוק, אני לא חושב שהוא גרמני גם, אבל נראה שהוא מאוד כמו
סימולטורים הגרמנים האחרים, כאילו אם אתה לא מגיע אליו כשאתה כבר יודע לנהוג ברכבת, you're not going to have fun, והוא לא מנסה אפילו. כן, כנראה, נכון, תראה, אין לו באמת את ה... הוא לא חלק מסדרת הסים משהו, זה נראה, אלא הוא train world sim ולא sim train או whatever, כמו... farming, רגע, זה farming simulator בעצם. כן, farming simulator. נכון, הוא לא מהסדרה, אבל הוא מהז'אנר. הוא מהז'אנר, לגמרי מהז'אנר. אתה אומר, אתה יודע, אתה לא יכול לזקוף את זה לרעתו, ואני רוצה להגיד לכם בגדול איך הטוטוריאל... שאתה כן יכול לזקוף את זה לרעתו? אני זוקף את זה לרעתו. דברים כאלה, אני מצפה שיתנו לי טוטוריאל הרבה יותר מקיף, כן? והטוטוריאל של המשחק הזה הוא אחרי שהוא אומר לכם, טוב, תיכנסו לרכבת, יופי, תפנו ימינה, תשבו על ה... כן, תפתחו את הדלת של, של תא הנהג, תשבו על, על הכיסא, תכניסו את המפתח לסוויץ', תסובבו את הסוויץ', זה הכל מאוד חשוב. ועכשיו סע. ועכשיו תעבירו את ידית הבלמים ל-off and release, תעבירו את ידית הכיוון ל-auto, תעבירו את ידית הבלמים ל-reo 1, תעבירו את הכיוון ל-forward, ועכשיו תשתמשו בידית הבלמים בשביל לנוע קדימה. כן. אוקיי, ועכשיו אתה יושב מול זה, ואני אומר, ואתה לא יודע מה לעשות. כן, אני מסו... אני, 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 אני מזיז אותה לכל אחד מה, כן, כל אחד מהתוויות השונות, ושום דבר לא נראה שזז, ויש לה גם משהו שנקרא Dead Man's Handle. אם אתה מרים אותה, כלומר, אתה יכול, בנוסף לסובב אותה, אתה יכול גם להרים ולהוריד אותה. אבל הוא לא אומר לך מה זה עושה, והוא לא אומר לך איזה אופציה, היא הפעילה. ואני פשוט, אני מרגיש, סליחה, אני מרגיש מעט מפגר. אני פשוט יושב, וכמו ילד, משחק מהדבר הזה, פשוט מקווה שבאיזושהי קונסטלציה, הרכבת תתחיל לנסוע לאט קדימה. ואנחנו, אני רק רוצה להבהיר, אנחנו לא מדברים על מיסט פה. זה אחר כך. זה כי... כן, כי ככה אתה מרגיש גם במיסט אוף, אבל זה... עוד מעט שאופר לדבר על מיסט, נדבר על זה. כן. זהו, אז בכל מקרה, בשביל לסיים את הרנט הקצר סלש ארוך הזה, בסופו של דבר, אחרי שהבנתי שהדבר הזה הוא סך הכל מאוד פשוט, כן, הידית נעה, off and release אומר שאין בלמים ואין גז, מסובבים את הידית שמאלה, אז אתה נותן יותר ויותר גז, מסובבים אותה קדימה, הברקסים נהיים יותר ויותר חזקים, ואז פתאום משחק נהיה נורא פשוט, אתה נותן גז, אתה מבין שאתה מתקרב לתחנה, אתה מתחיל לתת ברקסים, יופי, נעצרה הרכבת, אתה פותח את הדלתות, מחכה שהנוסעים יעלו, סוגר את הדלתות וממשיך הלאה לתחנה הבאה. זה מאוד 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 פשטני, במובן הזה שאתה סך הכל נוסע קדימה, כן? אין... זה ממש ככה, כי אתה נהג רכבת. ואז אחרי שסיימתי את הסינריו הראשון, שביקש שאני אשם מ-Elephant and Castle לאיזושהי תחנה קצת צפונה, קיבלתי את מנת הנורמליות שלי, וסיימתי, וזהו. ואני מאוד בספק שאני אחזור למשחק הזה אי פעם. נשמע ככה. כן. אבל you live to tell the tale. נכון. עם מרחאות מסביב למשחק. נכון. תשמע, אם במקרה אח שלך ימאס לו מלהיות... טייס וירטואלי וירצה להיות נהג רכבת וירטואלי, אז לא יודע, נדבר איתו ואיתי ונארגן משהו, ואולי עוד כמה שנים הוא ידבר איתנו על הקהילה הענפה ש... ועל זה שהוא למד לנהוג ברכבת כל כך טוב, עד שהוא גם שכר עכשיו רכבת אמיתית במציאות. כן. ובסופי שבוע מדי פעם מסיע אותה מקום למקום. כן. לא, זה אני. אה, זה נכון. באמת. טוב. ומספסת כל זה, אמרנו. אם מדברים על נהגי רכבת. רגע, זה היה Train World Sim 2. נכון, כן, זה חשוב. ועכשיו, אם מדברים על נהגי רכבת, אופר. אז היי. כן, היי. כן, האמת שיש לי הרבה משחקים לדבר עליהם, אבל לא הרבה להגיד על אף אחד מהם, אז בואו נעשה את זה מהר יחסית. אוקיי. קודם כל, סיימתי את Axiom Verge 2. הוא היה נחמד מאוד. כל מה שאמרתי פעם קודמת, נמשך די עד סוף המשחק, הוא... המכניקה שלו היא סבבה, ובגדול כזה הרבה פחות מפוזרת מ-Axiom Verge הראשון, אבל מצד שני גם קצת פחות מעניינת. הרבה יותר מדי דיאלוגים וטקסטים. מה שאני כן אוסיף זה לקראת הסוף, כזה בחצי השני של המשחק יש כמה טוויסטים מעניינים
מבחינת המכניקה, כמה מכניקות שהוא מוסיף לקראת הסוף שהן די מגניבות, כמה סביבות מוצלחות, אז כזה החצי השני בהחלט שיפור, עדיין הייתי נותן לו כזה 7 מ-10, לא, כן, 7 מתוך 13. אז זה אקסימברג'2. שיחקתי, התחלתי את סייקונוטס 2, ואני בגדול פשוט מסכים עם כל מה שטניס אמר בפרק הקודם, הוא מצוין, אני מאוד נהנה ממנו, הוא ממש כאילו ברמה של סייקונוטס הראשון, שזה מחמאה רצינית, כתיבה מצוינת, זה לא רק מחמאה רצינית, אלא עדיין מאוד מאוד מפתיע אותי. כן, גם, אני מסכים. אני כל כך הופתעתי מזה, שחזרתי לשחק בסייקונאוטס הראשון לפני כמה ימים, כי שיחקתי בו לפני כמה שנים, וזכרתי שהתקדמתי בו לא מעט, אבל מסתבר ששיחקתי בו אולי 1.5 שעה במקור. כן. ועכשיו אני קצת יותר התקדמתי. אני עדיין לא בנקודה שבה אני אומר, וואו, איזה משחק מדהים זה. אני מקווה כלומר, שזה... עדיין לא הגעת למילקמן קונספירסי. I guess not. לא. זה הנקודה שבה זה נהיה, כאילו, באמת, מבינים לאן הקונספט הזה יכול ללכת, ואני כן אגיד, השלבים של סייקונוטס 2 הם בינתיים מה שאני ראיתי יותר ברמה של המילקמן קונספירסי, יש בראשון יש בהחלט כמה שלבים שהם פחות חזקים. יש כזה, זה 3-4 שלבים שהם מדהימים, ושם כזה בסדר. אז בסייקונוטס 2 בינתיים מצוינים, וכאילו השלבים שם זה כולם כזה בתוך המוח של מישהו, זה הכל מאוד כזה מוזר וואקי, בדרכים מאוד יצירתיות. אגב, לא הרבה יודעים את זה, כי לא הרבה סיימו את סייקונוטס 1, כי הבוס שלו היה האחרון שלו היה ממש ממש מעיק, אבל אם אתם מסיים את סייקונוטס 1, אתם נהיים טים שייפר בסוף. כן, אני בעצם הייתי טים שייפר כל הזמן. כן, טים שייפר הוא נהג הכיף. זאת הסיבה שכל כך הרבה משחקים מאז סייקונוטס יצאו מחורבנים. היום האנשים שהיו טים שייפר ולא היו טובים בזה. חשבתי שטים שייפר חילק את הנשמה שלו לכל כך הרבה אנשים שלא נשארה לו לעצמו. פשוט כל יום מישהו אחר טים שייפר, וקשה לשמור על... כן, מאוד קשה לנהל פרויקט ככה. קיצור, עוד דברים ששיחקתי. מיסט, למי שלא יודע, יצא רימייק השבוע או שבוע שעבר, יצא ממש עכשיו. זה אותו משחק ממה שהבנתי, רק עם גרפיקה, בוא נגיד, יותר טובה. הבנתי שהחליפו חלק מהפול מושן וידאוז שלו ב-CGI. כן. אוקיי. זה גרפיקה, זה לא גרפיקה טובה, כן? זה גרפיקה יותר טובה, בהתחשב בזה שהמשחק המקורי היה במה, 92? משהו כזה. 93 או 94 נראה לי. סבבה. שליטה גם. 93. שליטה יותר טובה. השליטה היא זבל מוחלט, כן? אבל היא יותר טובה נראה לי מהמקור. וזהו. אז אני אף פעם לא שיחקתי במיסט. הבנתי שהוא, כאילו, יש לו הרבה בעיות, אבל אמרתי, "תה, זה קלאסיקה, אני אנסה." הוא גרוע. לא אוהב את המשחק הזה. הוא מאפן. אני לא מבין למה מישהו התלהב ממנו אי פעם. אני שיחקתי בו, כאילו, עברתי זה שני שלבים מלאים. לא נתקלתי בשום דבר שהייתי ברצינות קורא לו חידה. אין חידות במיסט. זה ללחוץ באופן אקראי על כל מיני אלמנטים, ואז קוראים דברים אקראיים לא, בסביבה, זה לא נכון. ולפעמים הם קוראים בתמיד. יש גם מקומות שבהם המשחק נותן לך את הפתרון. Oh, how nice. כן, אוקיי. תראה, אני, כששמעתי שאופר הולך לשחק במיסט, אני הייתי כזה, או, מעניין אותי מה תחשוב על זה, כי קשה לתאר במילים עד כמה אני שונא את הסדרה הזאת. של משחקים. אין לי רגשות שליליים כל כך חזקים כלפי הרבה משחקים, אבל כאילו אפילו 12 minutes, זה היה כזה אוקיי, היה אכזבת אותה, לי צבבה, נפרדנו, והוא של never speak of it again, אבל מיסט, כאילו, הייתה תקופה שפחות או יותר, כשהייתי יותר טינג'ר כועס, פחות או יותר האשמתי אותו במוות של קווסטים, את המשחק הזה. וזה לא היה כל כך כואב אם הוא לא היה כל כך מחורבן. נכון. כאילו, יצאו דיסקים, והם חשבו איך הם יכולים לנצל דיסקים, את העובדה, את ה-storage space לדיסקים בשביל לעשות קווסט,
ואז מצאו כל מיני דרכים לעשות את זה, אבל לא היה להם רעיון לקווסט להכניס לשם, כדי שיהנה מהסטורג' ספייס המורחב הזה. אז הם הכניסו סתם דברים, סתם חידות, so-called חידות, בלי שום עיצוב או היגיון, או אפילו משהו. זהו, אבל זה גם האלמנטים הכי גרועים של קווסטים, שני הדברים שיש שם זה אחד, כאמור, או השלושה דברים שיש שם, זה אחד, לקרוא פתרון לחידה חידה, לקרוא פתרון למשהו במקום אחד, ואז ללכת לעשות את זה במקום אחר. שתיים, ללחוץ על דברים עד שקורה משהו מעניין. ושלוש, לעבור על כל פיקסל במסך ולחפש משהו שאפשר ללחוץ עליו. כן. לפעמים שתבנית ללחיצות שלך, אבל אתה לא יודע לאן התבנית הזאת צריכה להגיע. כן. ומה שאפה זה שהסדרה, כל המשחקי מיסט, גם הראשון נחשב קלאסיקה, כי הוא היה הראשון whatever, אבל כל המשחקי מיסט נוראים. רובם באותה צורה, אחד מהם בצורה מקורית. אבל כאילו, ולגבי השאלה של דקל, אני לא באמת משוכנע שמישהו אשכרה אהב את המשחק הזה. לא, באמת? זה משחק שיש לו... אני, זה היה משחק עם גרפיקה מאוד מרשימה לזמנו, והוא יצא על דיסק, והוא יצא לכאורה כאילו רוכב על גל החובבי הקווסטים. אני קראתי עליו בזמנו, משפט בוויז, בביקורת שכתבו עליו, זה נראה לי על מיסט 2, שאפשר להגיד הרבה דברים על הביקורות שכתבו בוויז, אבל אני הרגשתי שהוא מייצג איזה משהו, שזה כמו שיש המון המון אנשים שקנו את מיסט ושיחקו במיסט, אבל לא צריך למצוא אף אחד שאמר שהוא אוהב אותו. זה ממש נראה לי, זה נראה לי משחק שאנשים קנו כי הוא באמת מרשים מבחינה טכנית, והם שמעו מאנשים אחרים שיהיו אתה צריך לנסות את מיסט. אני יודע שאתה במשך שנים מאוד לא אוהב את מיסט, אבל התחושה שלי הייתה שאתה עושה את זה די נגד, לא כי אתה טועה, אלא כי פשוט לאנשים יש זיכרון מאוד טוב מהמשחק. אני מזמין את האנשים האלה שיש להם זיכרון טוב מהמשחק לנסות לשחק בו שוב. בסדר, סבבה, אני לא, שוב, אני לא אומר, אני לא בא ואומר לך שאתה נוהג נגד התנועה, כן? אני כן אומר, אבל שיש אנשים שאוהבים אותו כי הם מצפים לפחות ממשחקים, כי הם לא רוצים שמשחק יהיה מרשים טכנית או הגיוני, אלא הם רוצים שהוא יראה יפה. ובאותה תקופה משחקים על סידי שנראו יפה, גרמו לפעמים ללסת שלך ליפול. אני זוכר את פנטזמגוריה כמשחק מדהים. אני חושד שאם נשחק בו היום, הוא לא כל כך, אתם יודעים. כן, גם פנטסמגוריה היה קווסט מאוד מאוד מחורבן שנראה טוב. כן. אבל מאוד מחורבן. אני לא שיחקתי. כן, אוקיי, סבבה, כאילו, יכול להיות. שוב, אני מסתכל על הביקורות שלו, ובזמנו הוא קיבל ביקורות, כשהוא יצא לכאורה, הוא קיבל ביקורות טובות, אבל אני באמת חושב שזה כאילו smoke and mirrors, שלא היה בו כמעט כלום. תראה, יש גם אנשים שג'נואנלי אוהבים אותו. אני, בזמנו, אני ירדתי, כתבתי ביקורת בגיימר על מיסט 5 או משהו כזה, לא יודע, אחד המשחקים בסדרה, לא אהבתי אותו, אבל שוב, זה אני חושב משחק בסדרה שהיה גרוע בצורה מקורית, בניגוד לגרוע כמו מיסט 1 עד 4, והיה מישהו בצוות גיימר, ששמו לא יאמר במסיבות צילת הפרט, שאמר לי שבמיסט יש אלמנט מטאפיזי שלא נהיר לכל אחד, ובגלל זה לא התחברתי אליו. אוי. אני חושב כאילו, היום בימינו אפשר להשוות את האלמנט המטאפיזי של מיסט לזה של The Witness, אני חושב, לעלילה לכאורה של The Witness, שגם הוא מבחינת העלילה הוא פוץ מנופח חסר כיסוי לדעתי, אבל בו לפחות יש חידות מאוד מאוד טובות. כן. ולמסתן את זה. סליחה, המשחק הזה מוציא ממני רגשות, אני מצטער. מסתבר, כן. כן. אז ממני הוא רק הוציא כזה הנחה כללית וויתרתי עליו, הוא לא באמת טוב. עוד שני משחקים, Eldest Souls. זה משחק שיצא יחסית לא מזמן, שהוא כזה בוס רש, עם קרבות מאוד inspired by Dark Souls, כמו שאפשר להבין מהשם. כלומר, כזה הרבה מאוד, כזה התקפות איטיות יחסית, הרבה דגש על סטמינה ודוג'ינג, אויבים
שעושים הרבה נזק, אבל אפשר ללמוד את ההתקפות שלהם, וכולי וכולי. ואמרתי, אוקיי, זה נשמע מגניב, כי תכלס מה שאני לא אוהב בדארק סולס, זה את הזמן שצריך לבלות בלהגיע לבוס כל פעם. אז נגיד פיורי, שהוא בוס ראש, גם מאוד אהבתי. הבעיה של אלדר סולס זה שהבוסים שלו פשוט, יש להם הרבה יותר מדי היט פוינטס, ברמה שכאילו אני מגיע לשלב של, אני מכיר את כל ההתקפות של הבוס, אני יודע איך להילחם בו, אבל אני צריך עכשיו להרביץ לבוס איזה 100+ מכות כדי שהוא ימות, ובזמן הזה הוא מתישהו יצליח להכניס לי מכה או שתיים ולהרוג אותי, ואז אני צריך להתחיל כל הדרך מההתחלה, וזה לא כיף. אני חושב שאם הבוסים היו כזה 20-30% יותר קלים, ולא יותר קלים מבחינת קל להתחמק, ללמוד את ההתקפות שלהם, זה פשוט פחות hit points, זה היה יכול להיות משחק מצוין. ואת זה דווקא, זה משהו שפיורי עשה מצוין, כי יש לו, זה לא בדיוק ברמה הזאת, אבל בין כל, אחרי כל שלב של הבוס, כי לכל הבוסים שם יש כמה faces, אבל אחרי כל שלב מתרפאים עד הסוף, וגם יש לכם כמה פסילות שאפשר, זה, אז פיורי עשה את זה הרבה יותר טוב. Elder Souls, לא כל כך. זה הכל, תכלס. אבל מה אני יודע, אני לא אוהב דארק סולס, יכול להיות שאנשים שכן אוהבים דארק סולס זה the shit. אולי הם יגידו מה זה דארק סולס בלי כל הדרך להגיע לבוס, זה הדארק סולס האמיתי. זה הדארק סולס של דארק סולס. כן. דבר אחרון, Kentucky Route Zero, שאני חושב שדיברתי עליו כששיחקתי בפרק הראשון שלו כשהוא יצא, זה משחק אפיסודי שהפרק הראשון יצא ב-2013 או משהו כזה, ו... הפרק האחרון שלו יצא שנה שעברה. כן. היה חתיכת מחזור פיתוח. כן, כתבת עליו פוסט ב-2013. כדי לציין עד כמה זמן עבר, כתבת עליו פוסט כתוב. וואו, נכון, זה היה כשעוד כתבנו פוסטים. גיימפד, בלוג המשחקים של הפודקאסט גיימפוד. כן. ואני כן, בוא נגיד ככה, אני יותר אהבתי אותו מהפעם הקודמת ששיחקתי בו. זה משחק... נרטיבי כזה, מאוד צ'יל, מאוד מאוד איטי, ומאוד מלנכולי. זה משחק שכל האווירה שלו היא כזה, היא basically מלנכוליה, ועם הרבה אלמנטים של כזה capital W weird, על גבול האל-טבעי, עם קצת אשכרה אל-טבעי. זה קווסט? זה לא באמת קווסט, זה, אמרתי, כאילו משחק נרטיבי, זה פשוט כזה, you do stuff, יש לו עלילה, ויש, זה לא כאילו, זה לא ויז'ואל נובל, יש, הולכים למקומות, יש דיאלוג טריז, יש אלמנטים של לנהוג, זה איפשהו בין קווסט לויז'ואל נובל, כי צריך ללכת למקומות, וצריך לנהוג, וצריך ללחוץ על דברים מדי פעם, אבל אין חידות, כן? כל הדיאלוגים זה לא, אתם לא מנסים להשיג איזושהי מטרה בדיאלוג. הדיאלוג הוא פשוט חלק מהסיפור, ואתם רק קובעים את הטון שלו. או מקבלים בחירות מסוימות. זה יותר כזה משחק טלטייל מקווסט. אבל אפילו פחות, כאילו אקשני. אוקיי. אפשר לקרוא לזה. יש פה קטעים מעניינים. שיחקתי בשלושה הפרקים הראשונים. הבעיה שלי איתו היא שהוא כל כך כל כך איטי. זה, basically, זה mood piece, כל הדבר הזה. זה משחק שהוא תמצית של המצב וקיום של מלנכוליה והירהור וכאלה. והקטע במוד פיס זה שאם אתה מתחבר לזה, זה יכול להיות מדהים, ואם אתה לא, זה ממש ממש לא. אז פשוט לא התחברתי לזה. כן. טוב, כמה חבל. כן, אז זה פשוט כזה, הקטעים שהיו כמה קטעים מעניינים, והשאר פשוט מרגיש נורא איטי ונורא כבד. כבד זו המילה שחיפשתי. וגם יש הרבה קטעים, כמה קטעים שהוא כזה סתם שולח אתכם לבזבז זמן, והדמות הראשית הולכת לאט, וצריך ללכת כזה למקום אחד, ואז אופס, צריך ללכת חזרה, ואז אופס, צריך ללכת שוב חזרה למקום שהיית בו קודם. מה השגנו בזה עכשיו? אתה גורם לצאת להישמע כמו 12 minutes, אבל סבבה.
אני מזכיר את דיר אסתר באיטיות ובמלנקוליה. כן, כנראה שבאמת צריך להיות במצב רוח מסוים בשביל מאוד. זהו, זה קנטקי רוט זירו. כאילו אתה סיימת את המשחק? אתה אומר זה קנטקי רוט זירו במובן של זה המשחק המלא של קנטקי רוט? לא, זה כל מה שאני אדבר עליו, כאילו אני לא הולך לסיים אותו. אוקיי, fair enough. הוא היה יותר מדי בשבילי. אבל לא צריך לחכות, כלומר הפיתוח שלו הסתיים, אפשר להשיג אותו כולו. לא, המשחק יצא, המשחק קיים במלואו, אפשר לקנות אותו. לי יש אותו מאיזשהו Humble Bundle. כן, נשמע הגיוני. בתקופה שבה Humble Bundle was a thing. כן. כן, שאנו פשוט קונים, כי מה אכפת לנו? יאללה, מקבלים 5 משחקים בחינם. כן. כן. אוקיי? אז זה המשחקים, כן, ויש לנו גם חדשות. טוב. היה גיימסקום, הכריזו בו על הרבה דברים שלא התייחסתי לאף אחד מהם, וגם על מרוול מידנייט סאנס, שהוא לונג רומרד, משהו כזה, מרוול אקסקום, פחות או יותר. יותר פחות מאשר יותר. כן, זהו, אוקיי. הסיבה שקוראים לו מרוול אקסקום זה בגלל שהוא מהצוות שעבד על אקסקום, ועכשיו מגיע משחק שנראה קצת אסטרטגיה, טקטיקה, שעוסק בסופר הירוז של מרוול. אם אתה לוקח את אקסקום כשם כלי לז'אנר, אז זה מרוול אקסקום. כן, אבל הוא לא באמת מאוד דומה. לא, לא, לא. הם אמרו במפורש, היוצרים של המשחק, שאין שום מכניקה משותפת בין זה לבין אקסקום. אוקיי. אז ציטוט מדויק של המפתחים. טוב. מעבר לזה ששוב, ששניהם משחקי טקטיקה שבהם אתה שולט בצוות מצומצם שנלחם נגד היחיד. לא, כן, משחקי טקטיקה, צוות בתורות, נשמע לי כמו אקסקום. כן, אבל את אקסקום לא, אף אחד לא התחיל לקרוא לכל הז'אנר של משחקי טקטיקה בתורות משחקי אקסקום. קוראים להם אקסקום. איך קוראים למריו רייבינג רביץ? נכון, אבל זה כי מריו רביץ לוקח אלמנטים מאוד מאוד ספציפיים מתוך אקסקום, כמו הפ קאבר ופול קאבר וכאלה. זה יותר דומה לטקטיקל RPG מאשר לאקסקום. זה יותר דומה לפאקינג פייר אמבלם מאקסקום. יש שם איזה מערכת עם קלפים של קובעת איזה השקפות הם יכולו לעשות, אז יש כאן קצת טק בילדינג. אין לי מה להגיד, זה לא, כאילו, זה אמנם מותג שפחות אכפת לי ממנו מאשר המותג של אקסקום, אבל מצד שני, הצוות הזה הרוויח את זה שאני אעשה פריאורדר לכל דבר שהם עושים אי פעם, וזה נראה מעניין. זה כאילו, גם כשחשבתי שזה יהיה רק אקסקום, אז יש דברים מעניינים לעשות עם המכניקה של אקסקום וסופר הירוס של מרוול. זה שהם עשו עם זה משהו שונה? סבבה. עדיף, נראה לי. לי בהחלט עדיף. אני מעדיף RPGs מאשר אקסקום. כן, אני עדיין כאילו מריר על זה שלא יוצא אקסקום 3, ולא יודע אם, ואם המשחק הזה מאוד מאוד הצליח, אז גם לא יצא אקסקום 3 בשנים הקרובות, אז אני אהיה מאוד מריר על זה, אבל אוקיי, סבבה. נראה מה יש לזה להציע. חוץ מזה, השני הדברים באים אופן שצריך לדבר. כן, עוד דברים שהכריזו בגיימסקום, ריבוט לסיינטס רו, שזה די היה בלתי נמנע, כי המשחק האחרון, סיינטס רו 4, הלך לכזה סופר הירו סימוליישן לחלל, ו אז גם לגנום, וכאילו אין באמת יותר גדול שהם יכולים לעשות את זה, אז הנתיב היחיד שנשאר להם זה ריבוט. דיברו על האם הריבוט סוג של יחדיר את האופי של המשחקים הבאים בסדרה למשחק הראשון בדיעבד, או שזה ממש, כי המשחק הראשון היה די, לא יודע, משעמם, אבל גנרי. גנרי? אוקיי, כן, תודה. לא, אז הם אומרים שזה יהיה יותר grounded, אני מניח שעדיין יהיה לזה את ההומור והוואקינס של סיינטס רו. אוקיי, אפשר לקוות, כי זה מה שהופך את סיינטס רו לסיינטס רו, אחרת למה לי... תראה, היום יש היום פחות GTA קלונס גנרים משהיו כשאתה סיינטס רו אחד. אז בכל זאת, כאילו, אז גם הוא יהיה גנרי לחלוטין, יש מצב שהוא יהיה לו איזשהו ערך. יש היום גם הרבה פחות GTA ממה שהיה כי GTA 5 אני חושב שפשוט שאף את כולם. כן, פשוט אכל את כל ה-GTA. כן, כן, לגמרי. יש מבחינת האסתטיקה, הוא נראה קצת מאוד פורטנייטי,
שמצד אחד זה מוזר, אבל מצד שני יכול להיות מעניין. אם Saints Row הריבוט יעשה לפורטנייט מה שSaints Row 3 עשה ל-GTA וSaints Row 4 למשחקי סופר הירו, אני יכול לראות איך זה יהיה טוב. אז לא יודע, נראה. אני לא חושב שיש לו תאריך יציאה, אז מתישהו נראה. אוקיי, מתישהו. אבל יש טריילר, זה גם משהו שמראה קצת את הדמויות ואת העיר של המשחק ודברים כאלה. זה Saints Row. עוד משחק אחד שהוכרז והוא פשוט נראה מוזר בצורה מעניינת, זה דוקי וי, D-O-K-E-V, זה היוט שלו. שהוא כמובן הסיקוול לדוקי דוקי ליטו של קלאב. כמובן. זה פוקימון סוג של, רק לא. זה נקרא, מתארים את זה, יוצרים כמונסטר קולקשן, open world adventure game. זה, אבל זה בעצם XCOM. זה סימולטור הכבוד. כן. זה נראה כמו שילוב בין פוקימון למשחק כזה אקשן open world גנרי, או לחלופין נראה כמו פוקימון אם היו עושים את זה, עושים אותו היום ולא מפתחים אותו לפני 30 שנה ולא משנים אותו במילימטר מאז. I resent that, אבל לא מספיק. זה כאילו בסדר. I resent that, אבל יש לך בעצם נקודה. אמרתי, אבל לא מספיק. שינו אותו באיזה, אוקיי, שינו אותו באיזה. אני קצת, אני 0.3 resent that. אוקיי. לא יודעים עליו הרבה מעבר לטריילר האחד שיש לו, אז אם זה נשמע לכם מעניין, תראו את הטריילר, אני לינק בשואו נוטס. ושני דברים אחרונים ממש בקצרה, כמו שציפינו, Horizon Forbidden West נדחה ל-18 בפברואר, והיילו אינפינית באשכרה יוצא, זה נראה ככה. כמו שלא ציפינו. כמו שלא ציפינו, ב-8 בדצמבר, אבל הוא יוצא בהתחלה בלי מולטיפלייר ובלי המאפ אדיטור, הפורג' מוד, שזה די מה שהרבה אנשים משחקים בהיילו בשבילו, כאילו השני הדברים האלה. אז כאילו זה שאחרי כל הדחיות האלו יוצא בלי שניים מהפיצ'רים המרכזיים שלו, זה נגיד לא מאוד מבטיח, אבל הוא יוצא. אני רוצה להגיד לגבי הורייזון פורבידן ווסט, שהיה שיטסטורם יחסית קטן לגביו, אבל מיני שיטסטורם לגביו. זה היה שיטסטורם בכוס מים. כן, זה לא נשמע, זה נשמע מלכלך מאוד. בעיקרון הכריזו שכל סוני הכריזו שכל המשחקים שיוצאים ב-2021 ייהנו מתקופה של חסד, שכשאתם תקנו את הגרסת פלייסטיישן 4 שלהם, כל המשחקים שהם קרוס פלטפורם, כשתקנו את הגרסת פלייסטיישן 4 שלהם, אתם תקבלו גם את הגרסת פלייסטיישן 5 שלהם. לא צריכו שלהם אקסטרה כסף או משהו כדי לשדרג. ובאמת גם הורייזון פורבידן ווסט בתור משחק שיוצא ב-2021 היה אמור להיות כזה, אבל הוא נדחה ל-2022 ולכן הוא לא כזה יותר, אז הם הכריזו שתצטרכו שלהם $20 או משהו כזה כדי לשדרג לגרסת פלייסטיישן 4 לפלייסטיישן 5. אז אנשים התעצבנו על זה קצת, ואז סוני החליטו שבעצם לא, אתם כן יהיה קרוס פלטפורם לחלוטין, ידה ידה ידה. במקביל לזה לגמרי, הם הוציאו פאץ' בלי שום הכרזה גדולה ל-Horizon Forbidden Dawn. לא Forbidden Dawn, Zero Dawn, כן, זה נשמע לא נכון. ל-Horizon Zero Dawn, לגרסת הפלייסטיישן 5 שלו, שתתמוך ב-60 פריים פר סקנד ו-4K וידה ידה ידה. כאילו, שאשכרה תנצל את זה שהוא רץ על פלייסטיישן 5. כמה נחמד. לא ניסיתי אותו, כי אני עדיין חושב שהוא נראה הכי טוב פשוט על המחשב שלי וזהו. אז, אבל, that's nice. כן. זהו? זהו? נהדר. הוא ירדם? זהו. זהו. כן, אז אם אתם רוצים לשמוע עוד פרקים של הפודקאסט, לראות סרטונים שאנחנו מעלים לעתים נדירות, אני מתנצל שלא עלה סרטון שאנחנו בו אנחנו משחקים פוקימון נייט. אתה אמרת בפרק הקודם שאם לא יעלה סרטון זה יהיה מאוד עצוב. זה מאוד, זה באמת מאוד עצוב עכשיו. זה לא היה בנסיבות כיפיות, אבל גיא השם.
גם ארץ השם, בעצם כולם משאירים חוץ ממני, בוא נצא מתוך נקודת המחלקה הזאת. כי אתה ישנת בכלל, אתה לא היית חלק מזה. לא, אני ישנתי והגעתי בגלל זה לאיחור בפרק הזה. לא אני הבן אדם שישן ובגללו אין סרטון של פוקמון יונייט. ודי לך קימה. אבל כמו שאמרתי, ילדים זה קשה. אני עדיין מקווה שיהיה אחד כזה. אבל גם אם לא, אתם מוזמנים ל-www.gamepad.co.il ושם יש קישורים לכל הדברים, פייסבוק, טוויטר וכו. יש גם חשבון טוויץ' לי ולארז שאנחנו לפעמים מעלים שם דברים. אני בקרוב מאוד, לא דיברנו על זה בכלל, אבל יצא עדכון גדול לנומן סקאי, ובקרוב אני הולך לשחק שם כנראה את האקספדישן השלישי של נומן סקאי שיצא. אתה יודע מה עוד יש בגיימפד co.il? את הביקורת שלי מלפני 8 שנים על קנטקי ראוט זירו. זה נכון. זה גם מוד פיס, הביקורת של אופר על קנטקי ראוט זירו. זה מהמים שבהם... זה רנט, שזה הגרסה שלי למוד פיס. כן, זה מהמים שבהם הסטייפל למשחקים של פלייר אייג'נסי ושנותנים לו אפשרות בחירה מבחינה ילדתית זה The Walking Dead. עד כדי כך. הימים הטובים. יש לנו הרבה דברים בשמונה שנים. כן. זה הכל. נכון. בגלל שאתם סיימתם... שנה טובה, נכון. אתם שומעים את זה כבר אחרי שראש השנה, אז חתימה טובה. אני חושב שמותר להגיד תורי שנה טובה כמה ימים אחרי ראש השנה. לא, אומרים רק צום קל ביניים. סליחה, צום קל. צום קל. צום קל, תתחסנו. צום מועיל, או whatever. ואם אתם, בגלל שסיימתם את הפרק הזה, אתם עכשיו הופכים לארץ. אין לך מוקים. זה אומר שאני מקבל עכשיו אקסבוקס וכל הקונסולות. לא, מי שמקשיב יותר. או שאתה קודם כל צריך לגדל שפן וזקן מאוד ספציפי. אחר כך אני חושב. זה? ביי ביי. יאללה, להתראות אחרי.